מלחומה זי תמידיז בכל דויר. גולי חבריך בפרט. אחד מהדברים שהיום לא ככה מדברים על זה, ואחד מהעיקר החסידס. אחד מהפתגמים שיש על מה החידש חסידס, שם את המידות. אז חסידס מדבר על זה בדקס, להפוך את האהב על אהב את השם, את העיר על העיר את השם. אבל יש שלבים של מוסר, לפני חסידס, שזה בורו שכבר נחל. זה ודאי שתוכל להיות. חסידס מדבר על זה בדרך יותר גבוהת. יש המידס הגסות, ודאי שזה צריך לעקור, אין שם סופק. הרי בקודם כתב זה בהר במכתבים. כדאי להגיע לבירור המידס של חסידס, צריך קודם כל לעקור את המידס על פי, על פי פשטס, על פי מוסר. אי אשר לעלות על הקודם למעלה לפני שאתה תוכל ללך מדרגה לדרגה. הדבר הראשון צריך להקר את המידס שלו, אז כל אחד יש לו המידס שלו, צריך לעבוד על זה. זה חייב להיות. כאן לעבוד על המידס, כל אחד. מי שיש לו בעיה ספציפית, צריך לקחת ספרים שמדברים על זה, לעבוד עליו. כל אחד, אחד לוקוי בכעס, שכל שטות והבל צועק וכועס, אחד שקרן בטבע, אחד מפטפט יותר מדי, כל אחד יש להם, כל אחד יש להם המידות שלו, שהוא חלש בזה. יש כאלה שיש להם כולם, יש להם חלק, כל אחד זה מה שיש לו. הוא לעבוד, האדם לא יעבוד על מידות, הוא נשאר בהמה גסה כל החיים. זה מה שנשאר. כל החסידס זה הולך לרוח. יש להם את חסידס בלי מידסטוידס. דבר ראשון צריך להיות מידסטוידס, למה צריך להיות מידסטוידס? זה מתבטא בחינוך ילדים, זה מתבטא בשולם בייס, זה מתבטא בבית הכנסת, אני לא מרחבה אלוהי, אם נדמדתם בכל דבר ודבר, 24 שעות ביום. אדם לא עובד על המידס, אז הוא דורך על השני, הוא דורס את השני, וגם את עצמו. אז כתוב מידס טויבס, זה דבר ראשון, זה התחלה.